ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית, ערב תוכנית המאה, החמישים, האפס, כל המספרים מסביב, פחות מעניין כרגע, מעניין מאוד, אבל ברגע זה באולפן שורה השכינה היא תמיד שורה כאן, בטח בירושלים, אבל הערב זה קצת עם כמה מעלות יותר, החלטנו כאן 26 שנה לפטירתו של הרבי מלובביץ', הרבי, הרב מנחם מנדל שניאורסון, 26 שנה. שהרבי הנחיל לעם ישראל הרבה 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 דברים טובים. יש כאלה שרק היום מתחילים להבין את מה שהרבי מלובביץ' הנחיל לנו והוריש לנו ונתן לנו. כל השליחים הנפלאים, אלפים ברחבי העולם, גם כאן בישראל, פועלים למען ארץ ישראל, למען מדינת ישראל, למען אזרחי ישראל. כולם כולם אצלם הם אחים, פשוט אחים. מי מאיתנו לא נוסע לחול, לא בתקופת הקורונה כי אי אפשר, אבל עד לא מזמן, ודבר ראשון בודק איך נמצא בית חב"ד. כדי לזכות בארוחה, כדי לראות עוד כמה ישראלים, כדי לקבל חיבוק, מילה טובה. אלה הם שליחי חב"ד. אנשים נפלאים שנמצאים שנים במקומות האלה, אל תקנו בהם, כי לא כל כך פשוט להיות שליח חב"ד בתאילנד, שאין לך חיי חינוך, מערכת חינוך, או חברה לילדים. יש המון המון בעיות, אבל השליחים האלה מתוקף השליחה, השילוח של הרבי מלובביץ' רצים עם זה כל החיים. כל החיים, בכל מקום, במקומות רבים רבים רבים. הערב כאן, בשעה הזאת שלפנינו, אנחנו עם מחווה לארגון הנפלא הזה שנקרא חב"ד, לארגון הזה שאני חושב שאין ישראלי היום שמסתכל קצת אחורה ואומר, ישראל ללא חב"ד זה נשמע משהו שהוא חדם. הכל מחובר ויחד מתוך אהבה גדולה. חסידות מדהימה, באמת עם אנשים מדהימים. והערב אנחנו רוצים כאן, באמת, תוכנית מיוחדת עם האורחים שלנו שהגיעו, הרב עקיבא שיינברג, שיינברגר, שמגיע מסין, שליח חב"ד בסין, EU, בסין, פשוט מדהים, אתה נמצא פה בארץ, אני מניח כבר איזו תקופה גם בגלל הקורונה. לא רק בגלל הקורונה. אבל בעיקר בגלל הנושא הזה, ונדבר גם על הנושא הזה. אורי מדינה שפגשתי, הרב אורי מדינה, פגשתי רק לפני פחות משנה, ברודוס, מלא ישראלים. זה בבית, מרגיש בבית, רודוס זה להרגיש בבית. מרגיש בבית, והרב מנדי לרנר, שליח חב"ד, שנמצא בראשון לציון עם המון, המון פעילות ותעשייה, כל פעם, אתה פה רואה משהו בגוגל, קופץ הרב מנדי לרנר. אנחנו שני הישראלים היחידים פה בשולחן. אנחנו כולנו ישראלים, ויש לנו עוד בחוץ עוד אורחים שיכנסו עוד מעט בהמשך התוכנית, שליחי חב"ד שעושים עבודה באמת נפלאה. אני רוצה לספר לכם לפני, ככה בשביל שהציבור בבית יבין, ורבים מכירים, ורבים מכירים גם אתכם כפוגשים ברחבי העולם, אבל כשהציבור בבית יבין איך נמצאים השליחים האלה. היום דיברתי, סתם דוגמה, רשמתי לי כמה שמות, כי חשבתי שאולי נמצאים בארץ, חלק כבר חזרו, חלק לא יכלו לעזוב גם בגלל התקופה הזאת, אבל עם מי שדיברתי וגם ביקש למסור פה דש לכולם וגם לכם. אבל למשל עם שניאור מחב"ד במדריד שנמצא שם, והרב דודי רבינוביץ' מברוקלין, ומנדי מקוסמוי בתאילנד שנמצא בארץ ולא יכל להגיע, ודודי ממקסיקו, מי שמכיר, מי לא מכיר מלא ישראלים במקסיקו, וצמח מזרחי, הרב צמח מזרחי שבאיטליה, וגם עמוס דור שנמצא גם הוא במילאנו באיטליה, והרב דוד עטר מניקרגואה. עד לאיפה מגיעים שליחי חב"ד? ומנדי מאינסטנבול. אגב, שאתה אומר מנדי, זה יכול להיות בכל מקום, יש הרבה מנדי. שם כולל. כן, שם כולל, והרב דוד קץ מלונדון, שגם איתו שוחחתי היום, והרב ירחמיאל גורליק מסיביר. רציתי להביא אותו לאולפן, אבל אני נמצא בסיביר. שומרים שם על היהודים. הרב עקיבא, אני רוצה לפתוח איתך קודם כל סין. קודם כל, היום הזה, אנחנו 26 שנה לפטירתו של הרבי, ובאמת, יום שהוא, אנחנו מציינים את הדברים הטובים וזה, אבל זה יום קשה לחבדניק. זה יום עצוב, אבל יום של ניצחון, שהכל ממשיך. הכל ממשיך, ולא רק שממשיך, שזה הרבה יותר גדול. שאחד צעיר כמוני, שאף פעם לא ראה את הרבה, ואני בשר, ויוצא לשליחות, יוצא לשליחות בכלא חורים, ואני לא יחיד, יש, ברוך השם, עשרות ומאות אנשים שהם לא עושים את זה בגלל שאמא אמרה להם בבית, תעשו את זה, אלא בגלל שהם רוצים לעשות את זה, והם רוצים לעשות את זה בידיעה שזו המטרה, המטרה לעזור ליהודי בכל מקום באשר הם, וזו המטרה. וזה הרבי מלובביץ', הרבי מלובביץ' זה אהבת ישראל, אהבת ישראל
לא משנה מי יהודי ולא משנה איפה היהודי, יש שאלה, מישהו פעם שאל את הרבי מלובביץ', שאל את... למה אתה פותח בתי חב"ד בכל חור בעולם? לכאורה, בניו יורק יש כל כך הרבה יהודים, ובארץ יש כל כך הרבה יהודים שעדיין לא שומרים תורה ומצוות, אז מה אתה... למה כל כך הרבה חורים? אז הרבי אמר שיהודי שמחפש יהדות בארץ, או בניו יורק, או בערים גדולות, הוא רק צריך ללכת בסוף הרחוב שמאלה ורואה את בית הכנסת. אבל בחורים, חורים כמו שלנו, אם אנחנו לא שם, אין יהדות. אם אנחנו לא שם, אין אוכל כשר, והיהודי פשוט לא יכול, יהיה לו מאוד מאוד קשה לשמור אוכל כשר, ויהיה לו מאוד מאוד קשה לשמור תורה ומצוות. וזה העבודה שלנו. מה שיפה כאן, שבתוכנית הזאת אגב, שהיא משודרת גם ברשת החברתית, מגיבים כל הזמן. ואתה כאן רואה עכשיו את הדשים ותודות לחב"ד, מכל אחד איפה שהוא היה. יש לנו למשל כאן צופה יורם וקלין שגר בחב"ד. אז גר בחב"ד, כולם גרים בחב"ד. גר בשוודיה, הוא כותב, אין על חב"ד בעולם, פרגון מיוחד לאלכס נמדר, אני לא מכיר. נמדר, נכון? אבל הנה, אתם רואים את זה מכל העולם, ויורם וקלין הוא יהודי שאינו דתי. ורואים את זה עכשיו, בסין מי הקהילה יותר? זו קהילה עסקית? כי יש לא מעט אנשי עסקים ש... אין יהודים סינים. זה רק קהילה עסקית. זה אומר שבעיר שלנו רובם ישראלים, ישראלים שגרים היום ב... כן. או מטיילים. רובם ישראלים. אין מטיילים אצלנו בעיר כמעט, כי זה... לא, מטיילים לצורך עסקי... אצלכם בעיר לא. אצלנו כמעט אין מטיילים, יש הרבה אנשי עסקים, יש לנו בין 40 ל-120 איש כל שבת, ואתה רואה, אתה רואה חרדים, חילונים, אני לא קורא להם חילונים, אבל לא דתיים, וכל עם ישראל יושבים ביחד, אמריקאים, ארגנטינאים, ישראלים, צרפתים, מכל עם ישראל, וכולם יושבים ביחד, כאילו הם אחים... כאילו העמכים. וזה זה באמת חב"ד. זה יכול לקרות רק בחב"ד. זה לא יכול לקרות בשום מקום אחר. בשום מקום אחר. וכולם יושבים ביחד ושרים. ויש, אני מכיר באופן אישי חרדי שלא כל כך התחבר לאנשים לא דתיים. וכשהוא מגיע לבית חב"ד, פתאום הוא יושב איתם, מדבר איתם, והפוך. פתאום אתה רואה חרדי שמגיע עם אשתו, והם עובדים, הם אנשי עסקים לכל דבר ועניין, ופתאום בן אדם רואה חרדי ששומר תורה ומצוות, והוא מביא פרנסה הביתה, כמו כל בן אדם אחר. מדהים. בוא נעשה קפיצה לרודוס. רודוס, נפגשנו ברודוס, ואני חייב לומר איך שנחתנו אשתי, רעייתי והבן, ורצנו מיד לחב"ד. זה לרחוב הראשי, זה קל להגיע. שאלתי שם את היוונים, איך מגיעים? ישר, תראה את זה כבר. ואז ראיתי את המתחם שעבר שיפוץ לאחרונה. הדבר הראשון שהגענו לשם זה לאכול משהו כשר. כן, קודם כל צריך להרגיע את הבטן. אחרי שמרגיעים את הבטן, אפשר קצת חסידות. את הנשמה, זה הולך ביחד. אפשר לדבר לנשמה. האמת שמה שקורה ברודוס בכלל, בכל השנים האחרונות, אבל מדבר על הספציפית על השלוש שנים האחרונות, זה פשוט מהפכה. אתה רואה את עם ישראל, אתה לא צריך להסביר, כי אתה היית בשישי בערב, אתה רואה את ה-300 או 400, וזה פשוט גודל משבת לשבת. אבל מקום שהוא בעצם בית, וספציפית ברודוס, אנחנו כמו שגרירות, כי אין שגרירות, אנחנו מקבלים טלפונים מהשגרירות באתונה, עכשיו יש פה ההוא מסתבך, ההוא צריך לעזור להוא. כל הזמן, כל שבוע יש. אבל אתה רואה את המקום הזה שדווקא אתה, פתאום כישראלי פשוט, שפה בארץ אתה עוד אחד, אתה לא משהו מיוחד, אתה יכול פתאום לעזור, ואתה רואה את העזרה של כולם, ואת החיבור הזה, זה משהו שהוא מדהים, שרואים את זה רק בחוץ לארץ ורק במקומות כאלה. גם בארץ, עכשיו אני תמיד אומר, להיות שליח חב"ד בחול זה יותר קל, כי אוהבים אותך והכל טוב. גם בארץ, בארץ עבודה יותר פנימית, יותר קצת להוציא את הבן אדם מהתקיעות הזאת, לפעמים קצת מהקוטריות, לפעמים קצת מהמקום הזה, התפוס. להילחם פה, פה נלחמים בך, שם אתה יכול לשים דוכן תפילין, זה נכון, זה סיפור אחר לגמרי. נכון. לא, לא, צריך לשים את הדברים על השולחן, זה אנחנו כאן. זאת אומרת שכשאתה נמצא במקום, בפוזישן של נותן, אז תמיד אתה תהיה יותר פתוח. גם אנשים שהם דפוסים, והם יותר אומרים לך, שמע, עזוב אותי, אני לא מתאים. החיבור הזה יוצא מהם. זאת אומרת, הכל עניין של כמה אהבה וכמה אתה ברוך אתה בא לאנשים, ובחב"ד, מאוד מאוד מאוד, בבתי חב"ד, זה דבר שהוא מאוד, כאילו, מחבקים כל אחד, באים לך, לא מסגלים לך על העטיפה. לא מעירים לך, שום דבר, שום כלום. אם אנחנו נצליח ליישם את... אני לפעמים תופס את עצמי, אני אומר, לא מעירים פה כולם, עם ישראל, אף אחד, לא באנו לכאן לשיעור חינוך, אלא לתת חיבוק לעם ישראל. אני חושב שזה המודל שצריך ליישם גם פה. זאת אומרת, פחות ביקורת, פחות הקפנות, פחות למה לא יותר למקן, יותר למה אנחנו ביחד. בטוב טעם. לגלות את הקשורים שאנחנו ביחד. זה גם מתקשר לפרשת השבוע, אבל זה נדבר אחר כך. כן, יש לנו זמן. הרב מנדי לרנר, ראשון לציון. יש הבדל גדול בין להיות שליח בארץ ושליח בחול. עבודה היא אחרת. זה מצחיק לומר, זה אותם אנשים, כי אלה מטיילים פה, מטיילים שם, אבל בארץ הכל בסדר, לא צריך. כשמגיעים לשם זה בא מהצורך הפנימי, ופה צריך כאילו לשכנע. זה קצת שונה נראה. אני אגיד לך, השליחות בארץ, פה החברים שלי מחול, השליחות בארץ היא בהחלט שונה.
אני אומר, זה השליחות בחיים עצמם. השליחות בחול זה כמו זוג שיוצא לדייט, יש זיקוקים, יש התלהבות. ישראלי יוצא לחוץ לארץ, רוצה ערב שבת, רוצה קידוש, רוצה לפגוש את החבר'ה. הוא כאילו בכל הזיקוקים של הדייטים. וכאן הישראלים בארץ, פה זה החיים עצמם. ואיפה החוכמה? החוכמה היא, זה בעצם לשמר את הזוגיות בחיים עצמם. ושם לאט לאט מים שקטים חודרים עמוק. אתה פוגש פה הרבה אנשים, יש לי בית חב"ד, במגדל עסקים עזריאלי ראשונים, יש שם כל יום 100 איש, אנשי הייטק, אנשי עסקים, שבמסדרונות, במעלית, אתה לא פוגש אותם כמעט עם כיפה. והם באים להתפלל לשיעורי תורה. מדהים. אז בתוך החיים עצמם, אנשי הייטק מגיעים להתפלל באמצע היום, 2:00, אנחנו מתחילים, ממריאים. אז בתוך החיים עצמם אני רואה את הישראלי. האלקטרוניקה תחכה, הכל יחכה, עכשיו יש זמן תפילה. ממש ככה. פשוט מדהים. וללא פעילות שלכם זה לא היה קורה, צריך לומר, כי אז אין את בית הכנסת, אין את המרכזים, אין את מי שדוחף גם מאחורי הקלעים, וזו עבודה ממש מלאה. כי אתה מסתכל על, אני לא אוהב את המילה קנאות, אבל להסתכל על העבודה של השליחים בחו"ל, יש איזה, אני פה, אתה שם, או משהו כזה בתוך הארגון? כי כל מי שאני שואל הוא עמוס עבודה, וכל מי שאני מכיר הם עמוסי עבודה. גם את הרב מדינה שנפגשנו ברודוס, הייתי צריך לחכות חצי שעה, כי הוא רץ מפה לשם, ועם האוטו, וכל הזמן עיסוקים. נכון. תראה, הנפח של כמות העבודה שיש לנו פה היא עצומה. אתה נמצא כאן בשכונה שיש בה 3,000 בתי אב, בחוץ לארץ זה עיר כמו פטרבורג, או... אז יש פה הרבה הרבה עבודה. אז יכול להיות ששם 100 משפחות ישראליות יסיקו אותך יום שלם, אבל כאן יש לך את הנפח הגדול של, של האנשים, ולאט לאט אתה מצליח להגיע לעוד אנשים, לעוד אנשים. שבוע שעבר עשיתי איזשהו סקר בקבוצת וואטסאפ של שליחים, ואמרתי, חבר'ה, מי יכול להגיד לי כמה תושבים יש בשכונה שלו? בשכונה, בעיר, וכמה מתוכם יש לו בטלפון אנשי קשר. אז אחד שלח לי בוואטסאפ, יש בשכונה, בשכונה שלי 3,000 בתי אב, ויש לי 2,500 איש אנשי קשר. זה עצום. וככה עוד מספרים כאלה של למעלה מ-60-70% שיש בטלפון של השליחים. כלומר, הם בקשר יומיומי. זה פעם מזוזה, זה פעם תפילין לבר מצווה, זה מגיע ליום כיפור. אבל אנחנו מצליחים להגיע להמון המון אנשים. רגע, לפני הפסקה, אני רק רוצה לשאול אותך, הרב, כי אני מקבל כל פעם, אני עוקב אחרי הנושא של חב"ד וכל מה שקורה, ואני שומע לא מעט משליחי חב"ד בארץ, שיש, הם מרגישים שבתקופה האחרונה, שנתיים האחרונות, שלוש, לא יודעים בדיוק לשים את האצבע על הנקודה, אבל יש עלייה ויותר רצון של יהודים שאינם דתיים להתחבר. יש בהחלט ממש צמא. פגשתי לפני שנה פגשתי חבר בעזריאלי ראשונים, והוא מספר לי שהבן שלו חזר מבית הספר, ילד בכיתה ג', ואומר לו, אבא, למה עשיו רדף אחרי יעקב? למה שני אחים רבים? ומספר לי, החבר הזה, הוא עורך דין, הוא לא אדם דתי, לא שומר תורה ומצוות ביום-יום. הוא אומר לי, פתאום שמתי לב שעברו 20 שנה מהתיכון, ואני לא זוכר את החומר, אני רוצה לשבת איתך על ספר בראשית, אני רוצה לדעת. אז זה בדיוק מה שאנחנו פוגשים. מדהים. אנחנו חברים נצא להפסקונת קלה, מיד נשוב כאן לשליחי חב"ד הנפלאים, אחר כך עוד שליחים. בהחלט מעניין ומרתק, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן עם שליחי חב"ד הנפלאים. מרחבי העולם וכאן בארץ, באמת שליחים שגם בשעות אלה עובדים ברחבי העולם ופועלים למען עם ישראל. כותבת לנו כאן בוואטסאפ שלנו נעמי הלוי, ערב טוב, כאם לבחור שטייל בדרום אמריקה בימי הטרום וואטסאפ, ידעתי להתקשר לכל בית חב"ד, בכל מקום אליו הגיע בני וקיבלתי עזרה שלא תסולא הפז, מכל מקום אליו התקשרתי. זה לא יאמן כמה ביטחון היה לי באנשי חב"ד שבדקו וידעו אותי, שבני יחידי נמצא בידיים טובות ודאגו גם שבקשותיי ומסריי יגיעו לבני. ישר כוח ענק לאנשי חב"ד. אנחנו רואים את זה באמת סובב עולם, סובב ארץ, בעניין הזה של התודות לחב"ד. אני רוצה לשאול את הרב עקיבא בנושא של הקורונה. בכל זאת צין, זה היה המוקד שעליו דיברו כל הזמן, עוד יש גם הרבה קונספירציות, אבל לא נכנס לשם. אבל הישראלים שהיו בסין, ואולי חלק עוד עדיין נמצאים בזמן הקורונה, הקשר עם חב"ד, מה עבר עליכם בתקופה הזאת? אז רוב הבתי חב"ד הם סגורים עכשיו. לא בגלל שרוצים להיות סגורים, פשוט בגלל שאי אפשר להיכנס עכשיו לסין. מי שלא סיני לא יכול להיכנס לסין, זה אומר שכל רבני חב"ד לא יכולים להיכנס לסין. והם נסגרו כבר קרוב להתחלה, נכון? עוד לפני ש... לא, דווקא שנחאי עד אתמול, הרב היה שם, פשוט עכשיו טס לרבי להיות שם בג' תמוז.
אני חושב שהוא עדיין השאיר זה בטוח, אני לא יודע, לא בטוח, אבל בית חב"ד בשנגחאי היה פתוח, הבית חב"ד בבייג'ינג היה פתוח עד פסח. עד שהוא היה צריך לטוס לאשתו, בדרום אפריקה. כן, אבל ישראלים היו, הגיעו, שזה כן, כמויות כן. מעטות. אנחנו ארגנו שתי סדרים, ב-EU למשל, בשנגחאי ארגנו סדרים, אבל עוד הפעם, בגלל שלא יכלנו להיות כולם ביחד, אז כל אחד ארגן שהישראלי הזה יעשה בבית, והישראלי הזה יעשה בבית, היהודי הזה יעשה בבית. וכך היינו צריכים להתארגן, כמו כל הבתי חב"ד בעולם, שלא יוכלו להתארגן כמו בסדר הרגיל של 100, 200, 300 וכמה אלפים אפילו. מתי הצפי שם לחזרה, או שאף אחד לא יכול לדעת? אנחנו לא יודעים. אנחנו למדנו שהכל זה מלמעלה, כמו שאמרו. כן, איך אמר לי אחד מרבני ישראל הגדולים, הקדוש ברוך הוא הוציא את העולם לשיפוצים. כך הוא הגדיר את זה, אני חושב, זו הגדרה הכי טובה שיכולה להיות. מבינים היום מה זה השיפוצים האלה. ברודוס הקורונה, בכלל, רודוס בעיה בכלל לטוס. האמת שרודוס בעיה לטוס, אבל שם כמעט לא היה חולים, היה איזה 2-3 חולים, כי סגרו את האיים בחורף, גם ככה אין עונה. בקיץ פשוט סגרו, אז לא, הם מחכים. דיברה איתי השבוע, אחת בעלי המלונות שם. היא אומרת לי, כולם רוצים לישראלים, מחכים רק לישראלים, רק תפתחו. רק לפתוח. טוב, שאלה מתי חוזרים גם? מתי אתה עתיד לחזור? אנחנו מדברים על אוגוסט, בעזרת השם, כשיפתח. אנחנו נהיה למטוס הראשון, בעזרת השם, עם כל אלפי ישראלים שרוצים לנהור לשם, ויש לנו גם קהילה יהודית שם, שאנחנו מטפחים, נותנים להם אוכל כשר, ודואגים להם. יש בית כנסת שם, יש כנסת מדהים בעיר העתיקה, מאוד מאוד יפה. נכון, בכלל, יש בתי הכנסת ותחזוקה שלכם בכל הנושא הזה. הרב לרנר, קצת על הפעילות בראשון לציון, ובכלל של שליחים ברחבי הארץ, גם בהקשר הזה, כי כתבה כאן לוי שחב"ד מנגישים את הדעת, או ככה היא הגדירה את זה, בצורה של אהבה, לא בכוחניות, ולא במקום כזה ואחר. תראה, אני אומר שחב"ד זה בעצם 8200 של היהדות. אנחנו צריכים להגיע לכל יהודי, לניצוץ שלו. וכל ניצוץ הוא שונה. לכל יהודי יש ניצוץ. כל יהודי יש בו ניצוץ. ויש אחד שהניצוץ שלו יאיר בצורה כזאת. ואתה צריך ממש שיווק ישיר, שיווק אישי, איך בעצם להאיר את הניצוץ של כל אחד ואחד. אבל החבר'ה דיברו על הקורונה, תדעי, אצלנו חבניקים, השכונה של הרבי נקראת קראון אייץ. וקראון זה הכתר. אז אנחנו אומרים שכל הקורונה הזאת זה בעצם הכנה למלך המשיח. התחלנו את התוכנית 26 שנה מג' תמוז 94, תשנ"ד. אני הייתי אצל הרבי בגיל 9, בשנת 91, ואז כשהגעתי לשכונה של הרבי, לקראון אייץ, היה שלט על כל הרחוב, ממש מקצה לקצה, והיה כתוב שם ביידיש, וגם באנגלית, היה כתוב, אות אות קומת משיח. הנה, הנה משיח בא. הייתי אז בן 9, עברו מאז 30 שנה, ואתה אומר לעצמך, הרבי בעצם אמר לכל החסידים, חבר'ה, תצאו לרחובות ותגידו, הנה משיח מגיע. ועברו 30 שנה. אז אני רוצה להגיד לך, בועז, כשאתה מסתכל במה שקרה בעולם, ב-30 שנה האלה, הציפייה לביאת המשיח היא רק התעצמה, והיא כל הזמן מתחזקת בעוד שלב ועוד שלב. כלומר, הנבואה הזאת שהרבי אמר שהנה משיח מגיע, אתה מרגיש שככל שהשנים עברו, אז בעצם זה קיבל משנה תוקף, זה קיבל עוצמה בהרבה הרבה יותר חזקה, וכשאנחנו מדברים היום על ג' בתמוז, זה בעצם מה שזה אומר לנו כחבדניקים. זה אומר לנו כחבדניקים, קדימה, תביאו את המשיח. אין זמן לחכות. אני חייב לספר לכם משהו אישי. אני לפני שנים טובות הייתי, ביקרתי בקראון אייץ, וזכיתי לראות את הרבי. וואו. כן, זה היה... זה לא היה כבר יד ליד, מה שנקרא, והלירה וכל הדברים האלה, אבל... דולה. בבית הכנסת חלון קטן שם שהיה פתוח, הרב כבר היה חולה, הרבי היה חולה, וזה ממש בשנה האחרונה. אבל אני חייב לומר לכם, כשאתה נכנס לבית הכנסת ואתה מביט בפניו של הרבי, מין הרגשה, באמת, זה לא איזה קלישאה עכשיו, זה לא איזה סיפור. יש אור כזה, אתה מרגיש עוצמה. וזה פשוט דבר מדהים. אני לא יודע, לא, באמת, השליחי חב"ד הצעירים לא פגשו. נכון. אבל הם מכירים את העוצמה הזאת מכל הסיפורים ומכל הסרטונים. יש היום הרבה חומר שרואים, אבל אני חייב לומר לכם ברמה האישית, זו עוצמה אדירה. אדירה. מדהים. האמת שזה מדהים שנדבר על זה, כשאנחנו רואים על ג' בתמוז, אז היום הזה הוא בעצם, אני, כל אחד כחסיד, הוא בעצם יש לו שתי פרשניות ליום הזה. זאת אומרת, זה יום לא קל. בוא, זה יום שאנחנו בעצם מרגישים שנשארנו לבד. כאילו, בפן הכי פשוט. אבל אתה גדל לתוך זה כשאתה רואה שלא רק זה שלא נשאתה לבד, אלא חב"ד נהייתה אימפריה, סוג של מפלצת עולמית, שאתה לא יכול להתכחש לממדים שלה. זאת אומרת, היא חיה, היא לא צריכה איזשהו הסבר, איזו פרשנות שהיא חיה, היא חיה ברמות הכי חזקות. אתה יודע איפה אפשר לראות באמת הסימנים האלה שחב"ד
אבי עקיבא של חב"ד, באמת יושבים בכל מקום. אני בכל שנה מקבל מחב"ד בכל העולם את החנוכיות. גם מסין, מכל מקום מקבל את החנוכיות. פה בארץ אתה שם, מסתכלים עליך, פותח איזה דוכן תפילין, רון חולדאי ככה רועד לו בקי, לא טוב לו. בחול, רק תביאו. שליחי חב"ד עם הקשר הטוב, ובאמת, יש לכם קשרים נפלאים עם הרשויות בכל מקום, ובאים ונמצאים בכל מקום. בכל מקום אתה רואה את העשייה ואת הקשר הטוב עם חב"ד. איך זה קורה שם ופה לא? זה קצת, באמת... אני לא מכיר, אני לא מכיר איך זה עובד פה במדינה, אבל... איך זה לא עובד פה במדינה, כן? דווקא בסין, בסין זה לא כמו בכל העולם, זה קצת שונה. אבל למשל, בסוכות יש לנו את הבית חב"ד במרכז העיר, אז אין שם מקום לשים את הסוכה. אז מה עושים? הבאנו מסעית ענקית, ושמנו סוכה על זה. והממשלה מגיעה, פעם ראשונה שאומרים כזה דבר, הם שואלים, מה זה? לך תסביר להם שזה סוכה. אמרתי להם, יום יפה בחוץ, אנחנו צריכים לאכול בחוץ. אבל את האמת שיש לפעמים שהם ככה וככה, כי יש אנשים שלא מבינים מה זה בכלל. אפרופו חנוכה, אפרופו חנוכה, זה מעניין, מזכיר סיפור. לפני שנתיים, החלטנו שאנחנו עושים חנוכיה גדולה במרכז העיר רודוס, בעיר העתיקה. זה מקום מאוד המוני ששם, אתה מכיר את העיר? כל ישראלי מגיע לשם בערב הראשון, הוא הולך לשם, כן, כן. אז שמנו שם חנוכיה ענקית, כמובן ברשות וזה וזה. ואז מגיע, אני ככה עומד עם החנוכיה הענקית, מזמין את אחד מנכבדי הקהילה שם להדליק את החנוכיה. ואז מגיע המפקד המשטרה, שאנחנו מכירים טוב, בקשר טוב, זה יאניס אחד. והוא בא אליי כזה בצד, מאוד מכבד, מאוד מכבדים, היוונים שלהם כבוד מדהים. הוא אומר לי, תקשיב רגע, אני רק רוצה להבין, what it's all about, מה, על מה אתם חוגגים פה כל כך? אני תופס את עצמי עכשיו, מה אני אומר לו, כאילו? הוא אומר, תקשיב. 1,000 years ago, אני אומר לו, היה לנו מלחמה עם היוונים, הוא עושה, מה זאת אומרת? אין סתם ימין שמאל, שם כולם לאומנים, כל אחד יש לו דגל מעל הבית, השירים. הם דעתנים, הם משוגעים על המדינה שלהם, מבחינתם יוון זה כאילו, הם המציאו את הכל, הם בנו את הכל, עכשיו ספציפית להם, זה בעיה עם הכסף, עם הזה. אמרתי לו, תקשיב, היה לנו שמונה חבר'ה, באו, ניצחו אתכם. אמרו לי, מה זאת אומרת? הוא מסתכל עליי, כאילו, מה אתה אומר פה בעצם? תקשיב, בוא תפתח, תקרא וזה. בסוף, הסתדרנו בסוף וזה, אבל זה היה סתם מדהים, כאילו חנוכה, שאני שם להם חנוכיה, שמסמת על יצחק. אגב, צריך להיזהר, ואני אומר את זה, אני לא צריך שאתם תאמרו את זה, ביוון, יש לא מעט מקומות, גם בעיר העתיקה שכתוב כשר, והם גם קוראים לך כשר, וזה לא כשר. נכון. זה לא כשר, אל תיפלו חברים כל מקום, תשאלו, תרימו טלפון לחב"ד, יתנו לכם רשימה, בתוך שנייה. נכון. בוואטסאפ תקבלו רשימה מה כשר, אל תיפלו במקומות האלה, כתוב בעברית. כשר, בהשגחת, כל מיני המצאות. לא כשר. יכול להיות שכשר, אבל צריך לבדוק. אבל ביוון, כבר כמה מקומות ככה התקלתי אותם, לא ידעו להגיד לי מי האיש קשר. נכון. העיקר יש שלט, אני אומר, אבל מי, אתם יכולים לתת לי? לא, רציתי לבדוק את זה. בדיוק. אמר שם עם משהו עם גלידריה ועוד כל מיני כאלה, כן. נכון, נכון. צריך להיזהר באמת בדברים האלה. אני רוצה לשאול אותך, הרב לרנר, אנחנו כאן באולפן, עוד בתל אביב, לפני כמה חודשים, יצאתי באמת בקמפיין להנחת תפילין, קראתי לזה על הראש של רון חולדאי, מה שהיה שם עם הסיפור הזה, ו... פתאום ראית עם שלם, זה לא היה בודדים, זה רץ בכל העולם הקמפיין הזה, לקחו את הסרטון הזה וזה רץ בכל העולם, גם שמעתי כבר סיפור מעניין מארגנטינה, עומת אנחנו נשמע כאן בהמשך התוכנית בגלל הסרטון הזה, אבל הרגשתי בעצמי שאני כאן בארץ ישראל צריך להילחם על תפילין, זה הרג אותי. איך אתם הרגשתם בתקופה הזאת שיש מי שמנסים לפגוע, בואו נעשה את דברים לשולחן, בזהות היהודית שלנו. יש כזה משפט שהנביא אומר שלפני שמשיח מגיע, יתבררו ויתלבנו הדברים. כלומר, הטוב יתעצם, ואז יש איזושהי פסולת שככה היא בסוף של הרתיחה של הסיר, היא מנסה ככה לבעבע, ואז תיק, אנחנו מוציאים את זה. אז חז השלום, אין יהודי שהוא פסולת, אבל יש לפעמים בלב של היהודי, לא כל אחד מאיתנו יש יצרים. ואנחנו מסתכלים בעין חיובית גם על אלה שמתנגדים, אנחנו מאמינים שבסוף, הם יהיו חלק מאיתנו, חלק מכל עם ישראל, חלק מהמצוות, יאהבו את זה, יסמכו בזה. אז אנחנו שמים על כולם וי. על כולם וי. באזור של הרב עקיבא יש לטייל שם או שאין לי מה לבוא? לטייל, תמיד, תמיד. הכנסת תוכנים תמיד יש לנו, אבל לטייל באופן של לטייל אין... זה לא המקום. זה, איך אומרים? זה אזור תעשייה. אזור תעשייה. אבל מי שבא ומתפלל שם, גם בעסקים הולך לו יותר טוב. צריך לומר, אין פה משחקים. אני רוצה באמת להודות לכם שבאתם. תמשיכו עם הפעילות המדהימה שלכם. אני אומר ואני מודה, לא יוצא לשום טיול, סיור או משהו עסקי, בלי שאני בודק
היכן בית חב"ד, לא מזמן שוודיה, היכן בית חב"ד, אפילו שזה היה רחוק, במונית, לא עניין אותנו, נסענו שעה לתפילה גם בבוקר ולפגוש את בית חב"ד ואת האנשים, אז באמת הפעילות שלכם והתגובות כאן הן גם, התגובות פשוט מדהימות. יוסי כותב, חב"ד מפיצים את האור של היהודים בעולם, כן. לא, אני אומר, אולי נקודה קטנה שחשוב שתסביר את המסר הזה של ג' בית עמוז. אנחנו ממשילים את זה היום, יש את הסיפור המפורסם, יש שתי פרשנות, פרשנות אחת זה כאילו כמו ילד כזה ואבא שראו את זה מלמעלה, הוא רואה את הסיפור, שהוא רואה את העקבות של הרגליים, הוא רואה אבא והוא רואה ילד, ועד באיזשהו שלב הוא רואה שהעקבות של הילד נעלמו, של האבא נעלמו, אז הילד שואל את אבא, אבא עזבת אותי, אז הוא לא עזבתי אותך, פה הרמתי אותך על הכתפיים. זה פרשנות אחת, אבל יש עוד דבר קטן, שהוא אומר שבעצם אנחנו כמו הריצת האלף מטר. הרבי אומר לנו, תקשיבו, את הריצת האלף מטר האחרונים, אני רוצה שאתם תעשו, אתם תביאו. וזה המסר של חב"ד ביום הזה. אנחנו רוצים שאת האלף מטר, את המעשה הקטן, את המשיח, אנחנו נביא. כל אחד ואחד מאיתנו יוסיף עוד איזה משהו טוב, עוד איזה משהו קטן, ואנחנו כולנו נתראה בבית המקדש. שכוייך אומרים, בין השאר. אז זהו, תודה רבה. באמת, אחרי ההפסקה אנחנו נהיה כאן גם עם קטמנדו, ארגנטינה, גם עם חב"ד עם חיילי צה"ל. מרגש, סופר מרגש. נפלא, פשוט עם ישראל בשיא יופיו. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים בתוכנית הזאת, תוכנית המחווה לחב"ד, שהם במחווה כל החיים למען עם ישראל, בארץ, בחוץ לארץ, איפה שלא תדרכו, יש חב"ד. אפילו באלסקה, האמינו לי, בכל מקום יש. בכל מקום. עכשיו מצטרפים אלינו הרב חזקי ליפשיץ, קטמנדו, דיברנו לא מעט בחיים, פה ושם, סיפורים עיתונאים ודברים כאלה. אז קודם כל ערב טוב, תודה שהצטרפת אלינו. ערב טוב. מאחוריך האימפריה, צריך לומר, והמון המון ישראלים. חב"ד קטמנדו, קודם כל במילה, זה לא מקום רגיל. שם מתנחלים אצלכם גם לפעמים 24 שעות בתוך בית חב"ד. מה קורה עכשיו מבחינת המקום, הישראלים? המקום סגור לחלוטין, המדינה סגורה, נפאל סגורה, יש עוד כמה ישראלים שנתקעו שם ומחכים לטיסות חילוץ. יש לנו... עדיין עד לרגע זה? עד לרגע זה, יש לנו זוג שנמצאים שם שהחליטו ללכת עד הסוף ולהיות שם עד שאחרון הישראלים יצא, נמצאים שם. יש עוד מספר ישראלים מועט, כל מספר שבועות יוצאת טיסת חילוץ עם כמה תיירים מכל מיני מדינות, נוסעים לאירופה, משם נוסעים לארץ ו... בשבת אבל בקטמנדו, או חג בקטמנדו, בוא נאמר ככה, ביום יום, פסח, זה משהו... כן. לא מהעולם הזה. זה לא רק בקטמנדו, זה בכל בית חב"ד בעולם. כן, ברור, אבל אני לוקח בכוונה לשם, אתה יודע, ממקומות שהם יותר מתוירים וגדולים, כמו תאילנד, כמו סמוי, שעשיתי עם 800 איש ביחד, זה מדהים הדברים האלה. כן. אתה רואה שם את החלון ראווה של העם היהודי, על כל סוגיו, על כל גווניו. כל שבת וחג אתה רואה שם את היופי של העם היהודי, והדברים היפים שמחברים אותנו ביחד באים לידי ביטוי בשבתות, בחגים, גם באמצע השבוע אנחנו רואים את זה. עוד מעט אנחנו ניגע קצת ביותר פנים, אנחנו רואים על המסך בזמן התמונות מקטמנדו ומקומות אחרים. איציק ניימרק, חב"ד, חברון, הסמחת, נכון? זו ההגדרה. רץ חב"ד, אין חייל שלא מכיר, שהיה בחברון, שלא מכיר את המושג רץ חב"ד. נכון. אתם עם החיילים מפנקים, עושים דברים לא מזמן, פרסמנו סרטון ב-04, ביקשתי שיכינו אותו גם כן, עוד מעט תגידו לי שהוא מוכן הרגע מותו, אבל אתם שם עם חיילי צה"ל, הם שומרים עלינו, אתם שומרים עליהם. זה מין מחווה כזאת הדדית. יש משהו מאוד מטעב בחברון, שיש משהו שאומרים לתקשורת, ויש משהו שבאמת. אין גדוד שמגיע לחברון, ואחרי שבוע, שבועיים, אומר, היי, זה לא מה שסיפרו לי. החברון מלשון חיבור. האהבה שחיילים מקבלים בחברון, אין בשום מקום אחר. חיילים שיבואו מקווים אחרים, אני בכוונה לא אומר איזה קווים, כדי לא להוציא חס וחלילה לז על מקומות אחרים, אני רק אומר את היתרון אצלנו. האהבה שיש בחברון, אין אותה בשום מקום. החיילים מרגישים ממש כמו... כשסיפרתי לבן שלי לפני התוכנית שאתה מגיע לכאן, הוא פגש אותך כגבעתי שם, בגל הטרור המטורף האחרון, ובאמת אמר שהעבודה שלכם היא מרגשת, היא מדהימה, היא נותנת המון כוח לחיילי צהל, המון, המון, אנשים לא מבינים את המשמעות. אני רוצה רגע להראות קטע שלכם עם החיילים, הבן שלך, נכון? פרסמתי את זה ב-04-04, תראו איזה יופי, תראו. על הברכיים! לוגה ו... דלי! דלי, יש לי שאלה. מה השאלה?
את זה למי משוגע על חיילי צהל. אנחנו משוגעים על חיילי צהל, אוהבים את חיילי צהל. באמת, תמונות מדהימות. אני חייב לומר לכם שבמהלך כל התוכנית כותבים לנו תגובות, לא מעטות. אני יכול להראות לך אדם שכותב לי כאן, מלמד מוטי, זכיתי להצטלם עם כבוד הרב, אחי זיכרון וברכה, הצלם של הרבי למעלה מ-30 שנה, והוא שולח גם את התמונה. אנחנו מקבלים כאן ממש דברים מדהימים, ועם תגובות, כשפאר דובשר למשל כותב, כשרואים את הרב מתרגשים, לוי, בעזרת השם משיח בימינו שנזכה לחיי נצח, מתאים לי מאוד, ורות ליניאל שמפרגנת על התוכנית, היא שמחה על קיום הערוץ ועל קיום חב"ד, בכלל על כל מה שקורה ביחד, וקצת אור בתקשורת ועוד תגובות כאלה ואחרות. הציבור אוהב לראות את הדברים האלה, ואנחנו מבינים שאלה שהתעסקו לנו בדוכני התפילין, זה קמצוץ קטן ומעט, והעם שלם קם עליהם. בואו נעשה קפיצה לארגנטינה, הרב בועז קליין. אני עוד לא הייתי אצלכם, צריך לומר, הגיע הזמן, אבל אצלכם זה חוויה של ריקודים ברחובות, ואור, קצת על הקהילה שלך. קודם כל אני רוצה להגיד לחיים, אמנם אין פה משקה, אבל נעשה לפחות לחיים, אנחנו נמצאים ביום מיוחד, יום קדוש, יום שיש לו הרבה סגולות, אז שיהיה לחיים. שנמשיך מפה עם הערוץ, עם התקשורת החיובית, עם ההצלחה וכל הזה, שיהיה לך מחיל אל חיל, בהצלחה. אמן, אמן, תודה רבה. אמן. כן, אנחנו נמצאים בקצה הדרומי ביותר בעולם, נקודה הנידחת ביותר על כדור הארץ. כדי להגיע אלינו צריכים לפחות 30 שעות של טיסה עם קונקשנים. עכשיו אנחנו חזרנו מטיסות חילוץ, אז טיסות חילוץ זה לא טיסה אחת. של ישראלים שנתקעו. ישראלים שנתקעו, זה היה צריך לעשות טיסות עם קונקשנים ולהגיע לנקודה שממנה אפשר יהיה לצאת. אז באמת הנקודה, קצת על התקופה, על הנקודה הזאת, אנחנו עשינו טיסות חילוץ במשך 3-4 ימים היינו בדרכים. פגשנו את כל הישראלים שהיו אצלנו, אלפי ישראלים שעברו אצלנו שבתות וחגים והתרגשויות ועזרה, והם פתאום רואים אותנו במטוסים, בדרך, וכל אחד עם הסיפורי ניסים שלו, והנקודה שכל אחד מגיע אליי בתור הכותל הזה, הדמות שאתה יודע, שהקשר שלו לקדוש ברוך הוא, ואומר, תשמע, זה משהו מיוחד, אנחנו מרגישים שעוד רגע, אנחנו מרגישים שאנחנו מגיעים לארץ, רוצים לנשק את האדמה, רוצים... אז באמת הנקודה הזאת היא שכמו שדיבר הרב מקודם, הרב מנדי, כן. נקודה הזאת היא שאנחנו כל כך קרובים למשיח ורוצים עוד יותר משיח, אנחנו בדיוק שמה. אז לא לפספס את הנקודה. יש סיפור שסיפר לי הרב אשכנזי, הוא אמר שהיה איזה יהודי אחד מאוד מאוד עשיר, שהוא סיפר על היום הכי קשה שלו בשואה. ומה היה היום הכי קשה בשואה? יום השחרור. מה קרה ביום השחרור? הוא כל הזמן, כל התקופה שהיה משועבד, היה בטוח מגיע ליום השחרור, זה רק עם משיח. לא יכול להיות משהו אחר, זה לא יכול להיגמר אחרת. והגיע יום השחרור, והגיעו אמריקאים, זה לא המשיח שהוא חיכה לו. זה היה לו היום הכי קשה. אז יש לנו איזו נקודה כזאת, שהיא נקודה אמיתית. אנחנו באמת הרגשנו בכל תקופת הקורונה, בסי, בסגר, לפני פסח, בטיסות חילוץ, ברגעים האחרונים האלה, שזהו, זה הרגעים האחרונים. אנחנו מפה רק למשיח. והנקודה הזאת היא אמיתית, היא נכונה. רק לא לאבד אותה. נשאר עוד קצת. יכול להיות שכם בארגנטינה, נכון? זה אגב מעורב תיירים, כאלה שבאים לטייל. אצלנו יש את הקהילה היהודית השלישית בגודלה בעולם, בבואנוס איירס. אנחנו יותר קרובים לאנטארקטיקה מאשר לבואנוס איירס. אנחנו רחוקים בערך 2,000 קילומטר מאנטארקטיקה, אין אצלנו קהילה יהודית. יש בכל מקום יהודים על פני כדור הארץ, בג'ונגלים ובכל חור עלי אדמות יש יהודים תמיד, אבל אצלנו זה רק בעיקר מטיילים. בוא נחזור לקטמנדו, הרב ליפשיץ. קודם כל, אתם משנת 2000 שם, נכון? אתה ורעייתך חני. כן. קודם כל, אם אני לא טועה, בתאילנד. היינו גרים בתאילנד, ואז החליף... שליחות של כמה? זה שנתיים, שלוש או משהו כזה, נכון? היינו שם שנה. שנה. ואז משם יצאנו לנפאל. באותם שנים החליטו להתחיל לפתח בתי חב"ד לתרמילאים. עד אז בתי חב"ד היו מבוססים בעיקר על קהילות יהודיות ברחבי העולם, והתנועה הזאת של התרמילאות הישראלית התחילה להתפתח מאוד. ונוצר ביקוש מהשטח, התלבטו אם לפתוח, לא להגיע למקום כזה שאין קהילה, ומה יהיה אם הילדים לא יוכלו לפתח להם מוסדות, בסוף הלכו על זה. אנחנו היינו גורים בתאילנד, נסענו לנפאל, ומאז אנחנו שם, בתחום הזה עוד כמה עשרות בתי חב"ד למטיילים ברחבי העולם. מדהים, ואתם עוברים שם לא מעט סיפורים, גם אנחנו מכירים את הדברים שפורסמו בתקשורת, גם אסון ודברים כאלה ש... נאלצתם לקחת בו חלק. אתם בעצם הכתובת הישירה לכל ישראלי שנמצא שם, דבר הראשון זה בית חב"ד. דבר ראשון זה אתם. אתה לפעמים מקבל דברים מזוהים, הודעות שהן קשות ולהתמודד לבד,
מול כל הישראלים שם, לתת את כל הפתרונות. אולי קצת מההרגשה האישית או איזה סיפור ככה שעבר עליך שם. עם הזמן אנחנו שמנו לב שאנחנו חיים במדינה שאין בה מערכות תקינות שמתפקדות כמו שאנחנו רגילים, מערכות של אמבולנסים, מערכות לפעמים של... לפעמים אפילו לא את המינימום, צריך לומר. הדברים המינימליים. בארץ אתה נמצא, כואב לך הראש, כואב לך הבטן, קורה משהו, בכל מקום בעולם כמעט, אתה יודע, אתה יכול להתקשר להזמין אמבולנס, אין כזה מושג, אין לך למי להתקשר. אז עם הזמן נוצר מצב שאנשים התחילו לפנות אלינו, אנחנו התחלנו להכיר ולבנות גם כן מערכת שמסייעת לאנשים בכל המובנים האלה. והיום אנחנו משמשים, כאחד הקובעים שלנו זה גם כן הטיפול באנשים בכל מיני מצבים, ובגלל שזה מדינת עולם שלישי, מערים הגבוהים וכל מה שקורה שם מסביב, אנשים הולכים לטרקים של שבועיים, שלוש, אז כשקוראים דברים פונים אלינו ועושים מה שאפשר במסגרת הדברים, אנחנו אמונים על זה שעושים טובות ליהודים, אז לא רק טובות, טובות רוחניות, גם כן טובות גשמיות כמובן. אז אנחנו מנסים לתפקד בשני השטחים האלה. אני מניח שגם המקומיים יודעים לפנות אליכם, גילו את הטוב הישראלי שנמצא שם. כן, כמובן כשקוראים אירועים גדולים במדינה, אז אנחנו מסיים גם למקומיים. יש קשר שנוצר גם עם הרבה נפאלים שהיו בארץ בשנים האחרונות במסגרת עבודות סיעוד או עבודות חקלאיות, שיצרו קשר עם משפחות של אנשים שהם היו סועדים אותם, וכשהם חוזרים למדינה וקורה משהו כמו עכשיו למשל, אנשים נמצאים שם שלושה חודשים, בלי עבודה, בלי אוכל, יש שם סגר מלא. אז אנחנו נמצאים בארץ, אתה יודע, אפשר להסתדר מפה, מן הגורן, מן היקב, אנשים כן. יודעים איך להסתדר, אבל שם אין לאנשים רזרבות, והכל סגור, אנשים לא עובדים, שלושה חודשים, מי שיש לו שדה של אורז בחצר, אז הוא הולך ודואג לעצמו משם, אבל מי שאין לו, אז הוא פשוט צריך לחכות לעזרה מבחוץ. אנחנו ברשותכם נצא להפסקה קלה, אחרי זה יש לנו גם משהו עם... על המסוע, איזה מילה אחת עם רעייתך על העניין הזה, שצריך לדבר גם בעניין הזה. היא נמצאת פה גם, אגב. הפתרת אותי, אז אפשר גם להכניס ביחד. אולי אתם תארגנו במהלך ההפסקה. אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים, והפתעתם אותנו. חני, הגעת אלינו גם כן, את שליחת חב"ד יחד עם... בעלך בקטמנדו, עברתם כל כך הרבה, את יודעת מה? לא בא לי לדבר על המסוע, בוא נוותר על זה, לא בא לי, זה לא הדבר המעניין. אני זורמת. לא המתנות והדברים מסביב, אני חושב שהעבודה שאתם עושים היא מדהימה, יצא לי כבר לשוחח איתכם ולעקוב, אנחנו עוקבים אחרי הפייסבוק ולראות כל מה שקורה עם ישראלים, אתם המון שנים שם, המון סיוע, לפעמים בקטע של גם, אני לא אקרא לזה משקעים, אבל לחץ בגלל דברים שעוברים אחרים, וכל מיני דברים, ודיברתי ממש לפני דקה עם בעלך בעניין הזה של הישראלים שמוצאים את המקום שאליו אפשר להגיע ולהירגע. פשוט כך. אתה מגיע לבית חב"ד, אתה נרגע, זהו, אין לי עכשיו צרות. אם עבדה לי המזוודה, אני בבית חב"ד. הכל בסדר. אז קודם כל, קצת על ההרגשה הזאת, גם על התקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שפתאום במכה אחת, כמו כל עם ישראל, הכל כזה נעלם, ואנחנו אמורים לחזור לזה, אבל כל מה שקורה אצלכם שם בקטמנדו. וואו, אתה יודע מה, כשאני קמה בבוקר, יש לי שתי מודה אני. מודה אני שהחזרת בנשמתי ושאין, שאני זכות אדירה שאנחנו שליחים של הרבי מלובביץ' במקום שהוא כל כך כביכול נידח ורחוק, אבל מצד שני כל כך קרוב. באמת, אני תמיד אומרת שאנשים נוסעים רחוק, רחוק ומגיעים קרוב, ומשילים עליהם את כל, אתה יודע, את כל הסטיגמות האלה שאנחנו כלואים בהם כשאנחנו נמצאים במקומות אחרים של דתי ולא דתי ומסורתי ואשכנזי וספרדי ובין קיבוץ ובין עיר, וכשמגיעים הם בעצם פושטים עליהם את זה ולובשים את מדי התרמיל, את התרמיל על הגב, את המקל הדרכים, וכולם תרמילאים וכולם אחד. וזו הזכות שלנו, אנחנו באמת נמצאים, זה קור ההיתוך של החברה הישראלית, ואנחנו באמת נמצאים במקום שבו הלב נפתח. הלב נפתח, וכולם ביחד, ואנחנו רואים את היופי הישראלי, רואים את זה בכל בית חב"ד. אני תמיד אומרת, באמת, אם אומרים לנו לשון הרע על העם שלנו, אל תאמינו, יש לנו עם כזה מתוק וטוב ויפה, ואנחנו באמת רואים את החבר'ה שלנו גם במצבי, אתה יודע, גם מצבי מצוקה, וגם ככה, את הלב הטוב של העם, כולם מתאחדים, קורה משהו אחד הכי קטן, כל בוקר יש חוליה של חבר'ה שיוצאים לבקר חולים בבית רפואה שאני יש שם, וחבר'ה שיוצאים לחלק אוכל למי
שלא מרגיש טוב ונמצא בגסטהאוס, ואנחנו שולחים אותם. וההירתמות הזאת לעזרה אחד לשני, זאת אומרת, פה, אני תמיד אומרת, שם החיים האמיתיים. זאת אומרת, פה זה, אפרופו מסכה, פה זה המסכה ושם זה האמיתי. שיוצאים אנחנו, מאזור הוויכוח יוצא, וכל אחד עם עצמו, זה, אתה מכיר את עם ישראל לגמרי, האמיתי. לגמרי, ואנחנו באמת זכינו להיות במקום הזה שרואה את הטוב. אני רוצה משהו לשאול אתכם, איציק, לפני שאני אחזור אליך לחברון עיר האבות, כי מאוד חשוב לי המקום הזה שאני לפחות פעם בשנה, בשבת חיי שרה שם, לפחות פעם בשנה. אבל אני רוצה לשאול אתכם, אני מקבל באמת משליחי חב"ד בכל העולם, בשיחות אישיות, הם לא, אין תלונות, זה לא תלונות, אבל כשאתה שואל ונכנס לפרטים, אתה שואל את השאלות גם בתאילנד וכאלה, הילדים, המשפחה, זה קשה. זאת אומרת, אין מערכת חינוך כמו שאתה מצפה לה בארץ, ואין חברים לילדים הקטנים, וכל מיני דברים שאתה שומע, אני שומע את זה בשיחות אישיות, כל פעם, אז אבל לדבר על זה, אנחנו אין לנו בעיות, הכל בסדר. אבל זה לא פשוט להיות שליח חב"ד במשך שנים מחוץ למדינה. זה לא פשוט, אבל אם רבנית חני אמרה, שהיא אומרת מודה אני פעמיים, אז זה אולי השלישי שיהיה, זה על זה שהרבי לקח את החינוך של הילדים על הכתפיים שלו, ואין מישהו אחד, לא מהשלוחים, מהישראלים שמבקרים בבית חב"ד, שיגיד לך שהשליחים, הבנים של הילדים, הבנות, הילדים של השליחי חב"ד, זה לא משהו מיוחד, מה שנקרא, עולים על ההורים בכמה וכמה. עולים גם על כיסא בכל שבת ושרים, וזה בכלל מדהים לראות את ה... היינו את הוידאו רק לפני כמה דקות. נכון. אז זה באמת משהו מיוחד, זה בטח קשה, בטח מבחינה חברתית, ובטח שזה רחוק, אבל זה שיעור לחיים, זה שליחות, והם עושים... אין איזה ערעור פעם של... אני רוצה לחזור הביתה, לישראל? להפך. או שהבית, מבחינת מה שהרבי שלח אתכם, הבית זה איפה שאתם נמצאים. יש את הסיפור המפורסם על שליח שבאחד מהקשיים שהיו לו פנה לרבי ואמר לו שהגיע הזמן והוא רוצה לחזור לארץ ישראל. אז רבי אמר לו, מה הבעיה? תעשה במקום שלך ארץ ישראל. אנחנו עושים במקום ארץ ישראל. ארץ ישראל זה לא רק מקום, זה גם מושג. אתה רואה שם... של הקדוש ברוך הוא, ביחד. אתה מביא את השכינה בתרמיל, אתה מביא אותה לכל מקום. אתה מביא אותה במרכז שאנחנו נמצאים, אתה מביא אותה במקומות שאתה עושה ללא סדר ברחבי העולם, אנחנו עושים ליל סדר באמצע הטרק, אנחנו עושים, שולחים עם האנשים ציוד בחגים, אתה מביא את ארץ ישראל לכל מקום במקום שאתה נמצא שם, וככה אתה מרגיש את ארץ ישראל. האמת שאני, כן. אפילו יותר מזה להגיד, שאנחנו מביאים את הארץ ישראל כמושג אפילו לארץ ישראל, כי השינוי שעושים בתי חב"ד בעולם, עשו על זה כבר מחקרים, וזה כבר ידוע לכולם. זה פשוט משנה את המציאות לטובה בארץ. רואים את האחדות שנהיית. בן אדם לא יכול להיות בליל הסדר בברילוצ'ה, להרגיש פתאום כולם ביחד ולשבת אחד עם השני, ואז הוא יחזור לפה, וברוך השם יוצאים הרבה, אתה דיברת על זה, יוצאים הרבה לחוץ לארץ. אז זה מתחזק, ואנחנו בבית חב"ד עושים את המושג ארץ ישראל, את האחדות של עם ישראל, בתוך ארץ. אני רואה כאן משהו שאתם לא רואים אותו, ואני רואה אותו כאן באולפן. הרבה צעירים מגיעים הרי לנפאל, קטמנדו, אחרי צבא. אבל הם קודם כל עוברים אצל איציק בחברון. גם שם הם מקבלים... ראשים, יש להם VIP. אז קודם כל הם מקבלים, כן, אבל קודם כל מקבלים אצלך את האהבה, את ה... עכשיו, אתה גם רואה את הדור הזה שמגיע בסופו של דבר גם לנפאל ולתאילנד ולכל מקומות בעולם. אתה רואה את החבר'ה הנפלאים האלה, את החיילים האלה, ראינו אותם לא מזמן כאן בסרטון. משהו מיוחד. יש לציין שהרבה מהשליחי חב"ד שנמצאים בעולם, זה חבר'ה שהתקרבו על ידי חב"ד. הדוגמה הכי קלאסית זה אצלי, שהמנהל האחראי על בית חב"ד בחברון, הרב דני כהן, והרבנית בת שבע, הרי הם לא באו עם בית חב"די. הרב דני כהן היה בלבנון באיזשהו חור עם גבעתי, דוד רותם, והם היו אחרי שבוע סדאות ומערבים וכדומה, וזה היה חנוכה, והם בחו החיילים, בחו מרוב המאמץ. פתאום הוא שומע את הניגון של חב"ד, הוא פרצת, הוא פרצת, הוא פרצת. הוא חשב שהוא עוזה, אבל המוזיקה חוזרת על עצמה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ופתאום הוא רואה את הטנק המזוט מגיע. אז הוא באותו רגע נשבע ואמר, אני מסיים עם הצבא הזה, אני הולך לצבא הזה. ובאמת, הוא אחרי זה נסע ל-770, התחתן, והקים את בית חב"ד בחברון. הרבנית בת שבע, היא מקפידה מאוד, בגלל הקורונה זה הופסק, אבל אחרי הקורונה זה יחזור, הבן שלך גם יכול להעיד על זה, שהיא עושה סעודות שבת, והיא מאוד מאוד מקפידה
שהאירוח יהיה הכי מושלם שיש, והמסדגות וכדומה. שאלו אותה כמה פעמים, למה את עושה את זה? היא אומרת, אם לא בבית, לפחות שירגישו כמו בבית. ודיברת על שבת חיי שרה, ברוך השם, בארבע השנים האחרונות, אנחנו עושים בבית חב"ד חברון, עושה את האוהל הענק של חיי שרה. אז ענק, בלתי נגמר, לא נגמר. והשנה היה שבירת שיא של 6,000. ארוחת 60-3,000 איש, 4,000 שירים פה, שירים שם. והשנה שברנו שיא של 6,200 אורחים. ואצלנו בחברון... שמה גם חבר'ה נהדרים, ברוך מרזל והאנשים שם שעובדים. חבר'ה מיוחדים ביותר. וחברי היקר רפי פורטל. כן. קפה אחי אחי, שגם כן אנחנו עובדים המון המון עם החיילים. רפי, 24, אפילו את השידור הזה הוא לא רואה מרוב שהוא כל הזמן עם החיילים. אני רוצה, סליחה שאני קוטע אותך, אבל אני רוצה גם לקרוא לכם קצת תגובות. זאת הנשמה היהודית שיש בכל ישראלי. רחל כותבת, רחל שחורי כותבת, אפילו בקוזומל. במקסיקו, היינו בבית חב"ד, קיבלנו ארוחה כשרה, הם תמיד שם, היא כותבת. כתבו עוד לפני שאמרת, ופרצת. זה יצא לפני, באמת, אנשים מיוחדים, מקרינים רק אור ואהבה, כותבת אורית לוי, והמון המון באמת תגובות של עם ישראל שאוהב, וזה מחזיר אותי. אגב, כותב כאן אסף אוחיון, החיבור שלי לתפילין, זה בזכות מבצע תפילין של הרבי, כך הוא כותב. וזה מחבר אותי לסיפור, אז אנחנו פה נאבקנו. אני אספר את הסיפור, אני רוצה להגיד משהו לפני זה. אנחנו ביום העלייה של הרבי, ורבי זה ראשי תיבות ראש בני ישראל. אתה דיברת על זה שהם לא נולדו אצלנו הביקור, הקשר עם חב"ד, זה כבר היה לפני זה אצל איציק, זה היה לפני זה גם בקייטנה, ואחר כך ממשיך בחב"ד סטודנטים, אחר כך הם פוגשים אותם עוד פעם, גם אם מישהו צריך בבית רפואה, אז יש גם בחב"ד בבית רפואה, והפרויקט הבא בשושו זה כנראה חב"ד לבתי אבות. אבל אנחנו מגיעים לכולם, ורבי זה ראש בני ישראל, יש לו מטרה, הוא לא יכול להשאיר יהודי אחד שנמצא באיזשהו קיבוץ, השבר שלי, שליח חב"ד בכפר ברוך, בעמק ישראל, כבר 30 שנה. אין מקום, זה ראש בני ישראל, שייך לכל יהודי, לכל התפוצות, לכל מקום. אז גם, ברוך השם, ויש את הסיפור עם התפילין שם, הפרויקט, תשמעו סיפור, אני לא יודע אם אתם מכירים, חזקי, ותשמעו את הסיפור. יש סיפורים שהם מיוחדים למקומות נידחים. יש אנשים, אתה יודע, להיות יהודי באירופה, בארצות הברית, עם כל ה... זה, מכירים את זה, רואים, אתה פגשת את זה, יש אצלנו יהודים שלא פגשו יהודים. יש אצלנו יהודים שהגיעו כניצולי שואה עם ההורים שלהם, לברילות שף, וחיים את ההכחשה הזאת שהם יהודים בכלל בעצמם. הפרויקט שאתה עשית עם מה שקרה, עם כל רום חולדאי, גרם לזה שהגיע אליי יהודי לבית חב"ד, בן 76. נכנס לבית חב"ד, הוא יש לו עסקים בעיר, הוא מסתובב, יש לו את השוקולדים שלו, ויש לו את הדברים שהוא מוכר, והוא נכנס לבית חב"ד, והוא פשוט אומר לי, תשמע, אני קורא, העולם נהיה גלובלי, והאינטרנט פתוח לכולם, אני קורא ואני רואה סרטון, אני רואה שבארץ ישראל אומרים שלא להניח תפילין, לא. אני אגיד לך, אני בן 76 ואני ניצול שואה, עם ההורים שלי הגענו לפה, ברחנו, אתה יודע, יש שם יהודים טראומטיים שברחו, ויש שם איזה בקתה, והם פשוט שם מפחדים מהיהדות של עצמם. והוא אומר, תשמע, אני רוצה להניח תפילין. לא יודע מה זה אומר, תעשה לי את זה. עשינו לו בר מצווה, עשינו לו חגיגה, שתינו לחיים, עשינו לו עוגה מיוחדת, רקדנו ושרנו. הווידאו גם פורסם, גם אצלכם, גם זה עשה בעיתונות, בידיעות אחרונות, אתה רואה איזה מהפך זה נהיה, עד לאן זה מגיע, וברוך השם, אתה רואה איך הכל נהפך, אתה יודע, הכל... אני תמיד אומר, בכל יהודי יש ניצוץ, רון חולדאי הרים לנו, עזר לנו, ממנו זכות ההנחת תפילין הזאת, אנחנו כאן נאבקנו וזה הגיע... לגמרי. זה הכל מתוכנן, הכל מתוכנן. הכל כך. אתם נתקלים בנפאל בישראלים שבאים, זאת אומרת, בבית, אין להם שום קשר לקיום מצוות, בוא נאמר ככה, ואז הם באים לחפש דווקא. בטח, המון, המון פעמים. כל סעודת שבת אתה יכול לפגוש כמה אנשים כאלה שאומרים לך שזה פעם ראשונה שהם שומעים קידוש. כל חג אנחנו רואים את זה. כמעט כל שיעור תורה בערב, אתה יכול למצוא אנשים שאומרים לך שזה פעם ראשונה, אנחנו שומעים את הדברים האלה. זה קורה הרבה. זה באמת משהו שהם אומרים, אם אנחנו נשב ונלמד בארץ, יגידו לנו, בוא, אתה חוזר בתשובה, אתה מתחזק, מה קורה איתך? ואצלנו זה לגיטימי, באמת, הכל לגיטימי והכל באמת... המציאות קיימת, לא מכחישים אותה, לא בורחים ממנה. לגמרי. פשוט מדהים לראות את זה, מדהים לראות את זה, ואת השבתות האלה והארגון הזה, מה שאני אוהב באמת לראות בבית חב"ד, והייתי בשבת בלונדון, יש כמה בתי חב"ד, זה לא אחד, יש... או ללכת למרכז העיר, או ללכת לרחוק, רחוק, ואיזה 20 איש, כל מיני כאלה. אבל בכל מקום,
אם לא הספקת או לא רכשת איזה משהו, אתה בא, אף אחד לא אומר לך, זה עולה ככה או ככה, תגיע, יש לך מקום, מחבקים אותך, כאילו הגעת הביתה. זה פשוט כך, כך מרגיש. אני רואה את זה מהצד, אני לא יודע איך אתם מכירים, רואים את זה, אבל מהצד אנחנו באים ונמשכים פשוט לשם, פשוט נמשכים לשם כדי להגיע, ואני רק הרגע הגעתי מישראל, זה לא שחסר לי, אני הולך כל שישי לבית כנסת. זה לא שחסר לי, אבל אתה מגיע, אתה צריך את זה. וככה אתה מרגיש את זה, ונפל, בנפל המון המון אנשים שאינם דתיים, המון, בכמויות אדירות, זה אלפים שם, כן, אולי רובם אפילו. שפעם ראשונה ומתוסים את הדברים. נכון, נכון. אני חושב שאתה רואה את זה בצורה כזאת, ואנחנו רואים את זה שמה שהרבי, הדבר האדיר הזה שהרבי מלובביץ' עשה, זה בעצם הוא לקח אנשים רגילים, אני יכולה להעיד על עצמי, חזקי מיוחד, אני יכולה להעיד על עצמי שאני בן אדם רגיל, והוא הצמיח מאיתנו מנהיגים. זאת אומרת, באמת, זה ההבנה הזאת שכל אחד יכול להיות שליח למשהו טוב בעולם הזה. כל אחד יכול להיות מנהיג. ואתה רואה גם שהמנהיגים הם מאוד מאוד שונים. זאת אומרת, שליח חב"ד בקטמנדו לא דומה כהוא זה לשליח חב"ד בסין, שלא דומה לשליח חב"ד בחברון, שלא דומה לשליח חב"ד בפרו או בברל... זאת אומרת, היופי הזה... וגם לא כולם מכירים ביניהם, מי שחושב שפה נפגשו באולפן חלק פעם ראשונה, שמכירים, וזה יפה. אז כן, האמונה באמת, הוא האמין בנו שיש לנו כוח לשנות את העולם, ולכל אחד ואחד מאיתנו יש כוח לשנות את העולם, גם לך. אנחנו כולנו. כבר עושה את זה בגדול. יש משהו שמחבר בינינו. אח שלי היה שליח גם אצלו, וגם בקטמנדו, והיום הוא שליח באיה נאפה. אז מה שחסר שהוא גם מגיע לאולפן, וזה בכלל יהיה חיבור. הוא תקוע שם. שלושה מודיענים. אחד הסיפורים המעניינים, ממש סיפור קצרצר שהיה, שמאז הקורונה הופסק התיירות, אבל יום אחד הגיע אוטובוס של תיירים מארצות הברית, מלוס אנג'לס, פלורידה, יהודים מבוגרים, כנראה עמידים, שראו רק טוב בחיים. מגיעים לחברון, שאתה רואה את חברון, אתה מקבל את הטראומה של חברון, שאתה רואה איך היא נראית חברון, יורדים מהאוטובוס, וגברת אחת ניגשת לרב ואומרת לו, רבי, אתה עשית משהו נורא ששלחו אותך לפה לחברון, כי רואה איך העיר נראית. איך העיר נראית? ואז הוא אומר, תדעי לך שעשיתי משהו טוב ששלחו אותי לחברון, כי חברון זה המקום המחבר והמקום המאחד. אם היה לנו זמן, פשוט נשארה לנו חצי דקה, אם היה לנו זמן גם הייתי לוקח אותך לתוכנית הריבונות, אני קורא לזה ריבונו של עולם, אבל זה סיפור אחר, אבל אנחנו עוד נגיע גם לשם. טוב שלא הגעת לזה. תודה רבה, רבה לכם, באמת, כל הכבוד, ישר כוח, מרגשים מתמיד, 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 ואיך שאמרתי פתיח התוכנית, אני לא חושב שאני יכול לקחת היום ישראלי ולומר לו ארץ ישראל בלי חב"ד. זה נראה משהו לא הגיוני, וכל העולם בוודאי. תודה רבה. תודה רבה. ישר כוח לכם, באמת, על עבודה נפלאה. שרים לי בקונטרול, משיח, משיח, משיח. חיים, חיים. זהו, עד כאן, חברים, האולפן הפתוח. תודה לכל מי שלקח כאן חלק, המון המון תגובות. לא יכלנו כמובן לקרוא את כולם. ואנחנו נהיה כאן עם עוד המון המון תוכנות, אתם יודעים. אז שיהיה לכם קודם כל שבת שלום, ולפני, תמיד אתם זוכרים, בימי חמישי, נגנוב עוד חצי דקה, בימי חמישי תמיד אני נוהג כאן לומר, תודה לכם חיילינו היקרים, חיילי צהל הנפלאים, שבזכותכם, בזכות הקדוש ברוך הוא, אבל אתם השליחים, בזכותכם אנחנו כאן יכולים לשדר, לנוח, עם ישראל יכול להיות רגוע, כל חיילינו ביבשה, באוויר ובים, ישמור עליכם הקדוש ברוך הוא, תודה שאתם שומרים עלינו. לילה טוב, המשך צפייה מהנה ושבת שלום מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. לילה טוב.